אנחנו באנו היום כאן בשביל להתעורר ולבדוק במעשים של כל אחד ואחד מאיתנו. אני לא באתי להטיף מוסר, כי גם אני צריך מוסר. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שכל מי שהגיע אליו הצער של עצם המעשה מראה שהוא יש עליו איזה תביעה בשמיים. יש, היה, נגיד לכם דבר פלא פלאים שכתבו אותו שני גדולי העולם. האחד, רבנו אברהם אזולאי, שהיה עיר וקדיש, ענק בתורה, סבא של סבא של הרב חידה. הוא היו שלושה גדולי עולם בסאלי שבמרוקו. האחד היה רבנו חיים בן עטר הזקן, הסבא של אור החיים. והשני היה רבי שלום בוזגלו, נקרא הרשב. הוא חיבר פירוש על הזוהר הקדוש ארבעה כרכים. והיה איש קדוש ונורא בשם מקדש מלך והדרת מלך. וחיבר גם כיסא מלך על תיקוני הזוהר. קראו לו הרשב, רבי שלום בוזגלו. ממש מלאך. והשלישי הוא הגאון הגדול רבי אברהם אזולאי. הוא היה סבא של סבא של רב חידה. זכותם תגן עלינו. שלושתם היו לומדים תורה ביחד ונשבעו זה לזה שהחלק שלהם בעולם הבא יהיה בשותפות. ואם אחד יודע על השני איזה דבר שצריך להשלים, הוא ישלים אותו. וכך קיבלו עליהם. ונשבעו שמי שיפטר ראשון יבוא בחלום לספר לחברים שלו מה עוד צריך לתקן. כי לא עניין אותם העולם הזה כלום. אנחנו לא באנו פה לאכול ולשתות, לא לטייל ולפטפט, ולא לנסוע על אופניים וכל מיני צעצועים וקשקושים. זה שהיום מרגילים את הילדים ולא מחנכים אותם כהוגן, תסלחו לי שאני מדבר כך, אבל אי אפשר ככה. אבותיי, זה לא דרך של עם ישראל. עם ישראל, הקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל האומות, קרע לנו את הים, עשה לנו ניסים ונפלאות, קרבנו לפני הר סיני כדי שנהיה הבנים שלו, שנעבוד אותו פה בעולם הזה, ואחר כך נזכה חלק טוב בעולם הבא. ועל זה אנחנו צריכים לשפוך דמעות יום יום. על זה אנחנו צריכים לתרוח ולעשות פעולות בפועל כל יום ויום. לא באנו לעולם הזה רק ליהנות, לאכול ולשתות, לשמח את האישה, לעשות הליכה בלילה, פטפט, וללכת לעוד חתונה ולעוד בר מצווה ולעוד זה. אז מה יהיה עם עולם הבא? איפה העולם הבא? צריך האדם לדעת שעיקר העיקרים זה לימוד תורה. בלימוד תורה אין עולם. כל הצרות שיש בעולם, כך אמר רבי שמעון בר יוחאי, כל הגזרות זה בעוון אלא בפשעה של תורה. התורה ירדה מהשמיים. הספר והסייף ירדו מקורחים יחד מן השמיים. והגמרא אומרת, אי ספרה לסייפה. אם אתה לומד בספר, אין חרב, אין מוות. ואי סייפה, אם חס ושלום, חרב פוגעת, אתה רואה, יש קורונה, יש כל מיני צרות, לסייפה, בגלל שלא לומדים תורה. עוון ביטול תורה חמור מאוד מאוד מאוד. ולכן אני אומר את זה לעצמי, משנן את זה לעצמי כל יום וכל שעה, שצריכים בכל רגע ורגע לעסוק בתורה. ולא תרפני עד בולעי רוקי, שהאדם יהיה עובד את השם באמת ובלב שלם. זה דבר אחד. דבר נוסף רבותיי,
רבי אברהם אזולאי, באתי להגיד עליו איזה חידוש בשמו. הוא כתב אותו, ומעניין שבלי שראה אותו, המגיד מדובנה, שהיה בווידנה, כתב אותם דברים. מה הם כתבו? שניהם כתבו אותו דבר. על הפסוק, גדול העצה ורב העליליה. אשר עיניך פקוחות על כל דרכי בני אדם. לתת לאיש כדרכיו וכפרי מעלליו. להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולת בו. הנה. מים חמים. בסדר? והפסוק מוקשה, כי יש שם כפל לשון. כפל לשון גדול העצה ורב העליליה. לא מצחיק להגיד פעמיים. אחר כך אמר אשר עיניך פקוחות על כל דרכי בני אדם. אז כל, על בני אדם. אחר כך עוד פעם כפל, לתת לאיש כדרכיו וכפרי מעלליו. ועל ידי זה להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולת טובו. מה הוא מתכוון? שניהם כתבו אותו פירוש. רבותיי, זה שני נביאים שמתנבאים בסגנון אחד מבלי שאחד ראה את חברו. כותב בכוכב מיעקב של רבי יעקב קרנץ, זה בעל המגיד בדובנה. כותב שאם חס ושלום בשמיים רוצים להביא איזו גזרה על מישהו, הקדוש ברוך הוא מסתכל ורואה כל אלה שעתידים לסבול צער בגלל הדבר הזה. אם יש אחד מתוך אלף שיגיע להם הצער, שהצער הזה לא מגיע לו, הקדוש ברוך הוא לא מביא את הצער. מסלק את זה בגלל אחד. עד שהקדוש ברוך הוא רואה שאם הוא מביא את הצער, וכל מי שיסבול ויהיה לו צער מהמקרה, זה מגיע לו, כי הוא עשה איזה עוון, או יש לו איזה חוב, מי יודע, אולי נגיד גול שעבר, אז הקדוש ברוך הוא מביא את זה. וזה פירוש הפסוק. גדול העצה ורב העליליה, הקדוש ברוך הוא מסתכל באופן מקיף, נאמר בעל מפעל. בעל מפעל, יש לו 80 עובדים, וגם 20 אנשי מנהלה. רואה חשבון, ומנהל חשבונות, ופקידים, ונהגים, נגיד 100 איש. אם בעל המפעל הזה ייפגע, שהמפעל שלו נגיד, חלילה וחס, יקרוס, או חס ושלום, חלילה וחס, הוא ילך לעולמו. ואז מטה פרנסה של 100 איש, נשבר. אם אחד מהמאה האלה לא מגיע לו הצער, הוא יכול להציל את כל המפעל. זה פירוש גדול העצה ורב העליליה. למה? אשר עיניך פקוחות על כל דרכי בני אדם. הוא הקדוש ברוך הוא מסתכל אחד אחד, הוא בודק, יודע כל הנעלמות, כך אומרים, בראש השנה ויום הכיפורים, איך אנחנו אומרים? אנחנו אומרים שמה, איי איי איי, שמה, והוא נתן את תוקף קדושת היום, כמה יעברון, מי באש, מי במים, מי ביתו, מי לא ביתו, מי בחניקה, מי בשריפה. מי בסקילה, מי בהרגה. והיום מי שקורא את זה רואה איך הקדוש ברוך הוא רואה הכל, את כולנו. ואז להגיד לאיש כדרכיו, זה אותו אדם שלקח אותו הקדוש ברוך הוא, אותה נפש שהסתלקה. כי הגיע הזמן שלה ללכת, אבל כפרי מעלליו, גם אלה שמסביבו, בני משפחתו, הקרובים.
שאר האנשים, המכרים, אלה שיגיע להם צער, אלה שיגיע להם צער כתוצאה מן המעשה הזה, ואם אחד לא מגיע לו, אני חוזר עוד הפעם, כך כתב רבי אברהם אזולאי בספרו חסד לאברהם, אם אחד לא מגיע לו, הוא מציל את כל הקהילה, את כל הקבוצה. אז מכאן נלמד, גם רבי יעקב קרנץ כתב אותו דבר. אומר רבי אברהם אזולאי, ולכן שכאשר יש דבר שקורה ומביא צער לכלל, כל אחד מהכלל חייב לומר בשלי הצער הזה. כאחד ועוד אחד ועוד אחד, כל אחד יש לו חלק, עוד חלק ועוד חלק ועוד חלק, זה קורה. עכשיו רבותיי, בואו נדבר דברים כהווייתם, דברים על השולחן. הסתלקה ילדה שהיא בגיל 5, אין לה אבונות. אין זו נשמה שאפילו לא צריכה עילוי נשמה. יש דיון בפוסקים, בכלל צריך לעשות לה השכבה. עד כדי כך. יש פוסקים כותבים שלא צריך לעשות לו לוויה אפילו. אלא תומנים אותה וזהו, תנוח בשלום המשכבה. אבל כל מה שאנחנו עושים זה לכבוד החיים, או יותר נכון ויותר מדויק, לעורר את הציבור. שאם קורה מקרה כזה, זה אומר שמשהו לא בסדר, בשמיים מאותתים, עצור סכנה. יש פה סכנה. ואם לא עוצרים, ואם לא עושים חשבון נפש, אני לא רוצה להגיד חלילה מה יכול לקרות. כי הפסוק אומר, ואם תלכו עמי בקרי, והלכתי עמכם בחמת קרי, נחילה, תזכר המצוות. כלומר, אם אדם יבוא ויאמר, אז הילדה, הילדה נפגעה, תראה איזה רעש עושים אלה הדתיים, החרדים. אז היה שרוך, שהשרוך לא היה צריך להיות במקום. ובדיוק, איך קוראים לה, עוזרת, אלו, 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 בדיוק העוזרת, לרגע, בדיוק העוזרת לא שמה לב, וזה קרה, ואם היא הייתה שמה לב, היא הייתה מונעת, זה דיבורים, כן, יש דיבורים. סעילת העילות וסיבת הסיבות, הכל מתוכנן שכך יהיה וכך יקרה, וזה לא יעזור לאף אחד. אבל זה אומר שלא היו מצוות מספיק, לא היו מעשים טובים שימנעו את הגזרה הזאת. זה מלמד אותנו לקח. ועכשיו נעבור קצת לדברי רבותינו, התנאים, האמוראים. אנחנו יודעים, במקורות אצלנו יש על כמה וכמה מגדולי ישראל שהסתלקו להם הבנים. הגמרא מביאה על רבי עקיבא, רבי עקיבא שנפטרו לו שני בנים. והיה בצער גדול, ובאו כל ישראל, כך כתוב שם, כל ישראל לנחמו. בסיום הנחמה עמד רבי עקיבא על הספסל ואמר, אם לא באתי לכאן אלא בשביל כבודם של הבנים שהלכו, כי אם בגלל עקיבא, כך הוא אומר לעצמו, היה ענב, הרבה עקיבא יש בשוק. אבל באתם בשבילם, הרי הוא מנוחם בשביל כבוד שעשיתם להם. וברך אותם. שואלים המפרשים, מה זה בשביל כבוד שעשיתם להם? הרבי עקיבא חיפש כבוד, שיהיה כבוד לילדים שלו? זה לא מובן. יש עוד מעשה. בגמרא מובא, רבי מאיר, רבי מאיר שכולם מכירים אותו, סתם משנה רבי מאיר, הוא רבי מאיר בעל הנס, שבזכותו השם עושה לנו ניסים. רבי מאיר, מעשה הגמרא מביאה,
שהיה הולך לדרוש כל שבת, היה דורש איזה 6 שעות מהצהריים, מאחרי סעודה שלישית כבר היו עושים מוקדם, עד הלילה. וכל שבת היו שני בניו הולכים איתו ויושבים שם בבית המדרש, והוא דורש ברבים. שבת אחת הוא הלך והוא היה דורש ולא ראה אותם בדרשה. אבל יש מאמר שני בגמרא, גמרא מספרת שהוא הלך בדרך והיה שם גדר אבנים שהייתה מתמוטטת. ורבי מאיר המשיך ללכת והגדר נפלה על הבנים שלו והם מתו. והוא לא הרגיש. והוא נכנס לבית המדרש ונתן דרשה כרגיל. הגמרא אומר, עכשיו אני חוזר לברייתא, מה הברייתא מספרת על רבי מאיר. רבי מאיר כשהגיע לביתו, אז הוא כבר התפלל ערבית. אמר לאשתו, איפה הבנים? אשתו צדקת, ברוריה, ביתו של רבי חנינא בן תרדיון, מעשרה הרוגי מלכות. אומרת לו, תעשה הבדלה. ואחר כך נראה. אבל לא, אבל הבנים צריכים לשמוע הבדלה. אמר לו, בסדר, תעשה הבדלה אתה. השמע בקולה, לא התווכח. תראה, פה רואים גם איזה מידות, איזה הנהגה. עשה הבדלה. גמר את ההבדלה, שאל אותה איפה הבנים. אמר לו, לא, תיטול ידיים, תעשה סעודה רביעית. תראה איזה צדקת. נתן ידיים, עשה סעודה רביעית. אחר, מרוויחת המזון, שאל אותה איפה הילדים. אמר לו, תראה, אני אשאל אותך שאלה. היה איש אחד, הביא לה פיקדון, והיום בא, דפק לי בדלת, ואמר לי, אני רוצה את הפיקדון. אני אחזיר לו את הפיקדון או לא? אמר לו, ודאי שתחזירי. פיקדון. אמר לו, כן, בוא. לקחה אותו, הכניסה אותו לחדר. ואז הוא רואה רבי מאיר, תארו לכם רבי מאיר, רואה את שתי בניו שוכבים מתים על המיטה. התחיל לצעוק, בניו, בניו, תלמידיו, תלמידיו, הצעק, רבותיו, רבותיו. הם היו, כאילו היה, מהשאלות שלהם היה מבין, היה לומד תורה. למה קרה כך? איך קרה כך? ומתחילים לקיצור הדברים. אמרה לו, לא ככה אמרת לי, תחזיר את הפיקדון. אמר לה, בסדר. נחזיר את הפיקדון. שתי בנים. פתאום קיבל נחימון. השלום פרשים, מה זה? מה הסיסמה? פיקדון זה סיסמה להרגיע. מה קרה פה? מה קרה פה? אחרי זה, שמע סגר בגמרא על רבן יוחנן בן זכאי, גדול ישראל, שאלו 5 תלמידים היו לו. הוא היה בזמן החורבן. אם לא היה רבן יוחנן בן זכאי, לא היה לנו תורה היום. הוא העמיד 5 תלמידים, רבי אליעזר, רבי יהושע, רבי נחמיה, בן חנניה, רבי נחמיה, רבי יוסי הכהן, רבי שמעון בן נתנאל. ואחר כך רבי אליעזר לימד רבי עקיבא, ואחרי זה המשיכה התורה. אם לא, לא היה לנו תורה היום. אז רבן יוחנן בן זכאי, נפטרו לו גם כן שתי בניו, כנראה הייתה מגפה, והלכו לעולמו, הלכו לעולמם. והוא קיבל עליהם תנחומים, אבל היה שם מעשה. לפני זה אני אספר לכם עוד מקרה שקרה לפני בערך 100 וכמה שנים. בעיר בגדד היה שם גאון רבנו יוסף חיים, זכר צדיק לברכה, בעל הבן איש חי. הוא בעצמו מביא את זה בהקדמה לספר בני אהרון. ברוך אתה אדוני, אלוהים המלך העולם, שהכל נהיה בתורה. אמן. היה מעשה נורא.
היה לו חבר טוב לבן איש חי בשם רב שמעון אגסי, מקובל עצום, איש קדוש וחסיד ונורא והיום היה. רבי שמעון אגסי היו לו שני בנים. הבן הראשון היה תלמיד חכם, צעיר, בחור צעיר, עדיין בחור. והיה תלמיד חכם ולמד תורה. ואחרי זה חלה והלך לעולמו. קיבל עליו תנחומים. היה לו את הבן השני. הבן השני גם כן, אחרי איזה מה, היה שם בבגדד מדי פעם, היה מגפה בעיקר החולרה. והיה קורה מדי פעם מקרים לא טובים. אז הבן השני גם כן נפטר. אבל היה לו בן שלישי, תלמיד חכם עצום, יותר גדול בתורה מהאחים שלו, לפי מה שמספרים. ויש אפילו שאלה בספר רב פעלים, הוא היה בגיל 16, כתב תשובה לרבי יוסף חיים. רבי יוסף חיים מתייחס אליו, לא עונה לו. זה היה, קראו לו רבי אהרון, הבן שלו השלישי, רבי אהרון. רבי אהרון זה היה עלם חמודות. תמיד חכם, חריף ובקי. זה היה בחור יקר מאוד, ואהבו אותו מאוד כל אנשי העיר. גם בעל מידות טובות, מעשים טובים. קיצור הדברים, אני מבקש סליחה. כל הילדים, ילדים, לא להסתובב. בבקשה, אם אתם רוצים ללכת הביתה, תלכו הביתה. אבל להסתובב פה, לא להסתובב. אנחנו באנו פה לשמוע דברי תורה. בבקשה. קיצור הדברים, היה גדול בתורה. והיה שם איזו משפחה חשובה של תלמידי חכמים, והם היו עשירים, והם רצו אותו לחתן. בזמנם היו עושים חתונה, לא כמו היום, היו עושים אירוסין, שזה קידושין גמורים. כך היה בכל המדינות. אחר כך בירושלים עשו לפני איזה 200 שנה חרם, שעשו ביחד את האירוסין והחופה. מה היה האירוסין? חתן היה הולך לבית הכלה, כמו בזמן התלמוד. מביא שני עדים, ולוקח טבעת, ומברכים על הכוס, ברכת הגפן, וגם אשר קידשם במצוותיו וציוונו על העריות, ברוך אתה השם, מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. נותן לה את הטבעת לפני שני עדים, ואומר לה, הרי את מקודשת לי וטבעת זו. ואחרי חודש היא נקראת מאורסת, וזו לכל דבר ועניין נקראת אשת איש. כל מי שלומד כתובות או קידושין יודע שזה אשת איש גמורה. רק מה היא אסורה לבעלה? עד שיכתוב לה כתובה ויעשה חופה של שבע ברכות. אז היו עושים חודש באמצע הפסקה, ואחרי חודש הולך החתן עם משפחתו, לוקחים את הכלה, מביאים אותה ברוב פאר והדר אל בית החתן, ושם עושים את החופה, ושמחה ושעובדה גדולה, ושמחה ומתנות ושוחות וזמירות וכלי נגינה ושירים וריקודים, ועושים את החתונה. זה רבי אהרון קידש את הבחורה הזאת. והיא הייתה בגיל 16, וגם הוא היה בן 16 בערך. מה למדת? אולי כמה חודשים הפרש, ככה, אבל זה הגיל שהיה של שניהם. וקבעו את החתונה, כך זה שמעתי ממור אבי, ליום פורים של ירושלים, זאת אומרת תתוו לחודש אדר. ושם בבגדד, ידוע, עושים שם יומיים. י"ד קוראים מגילה בברכה, בתתוו קוראים בלי ברכה,
מכיוון שהיא מוקפת את נהר החידקל. אז זה ספק, כמו טבריה. הגמרא לא אמרה במגילה שספק אם יש ים או נהר, שאלה אם זה נקרא חומה, מדין חומה, מדין שנראה, מדין שהוא גבול בתחום. טוב, היה ספק. אז קוראים ביום השני מספק. הם קבעו ליום פורים, שישן פורים יעשו את החופה. והנה ביום י"ד באדר הוכה רבי אהרון במגפה. היה חולה. ואביו בכה בכיות עצומות, כי כבר שני בנים שלו הלכו. וזה השלישי. והוא כותב שיקרא את הקדמתו לספר בני אהרון, אי אפשר שלא יבכה. איך הוא מתאר, התפלשתי באפר, זעקתי למרומים, התחננתי, דפקתי על דלתי שמיים, והתפלל וזעק מכל קירות ליבו, והתחנן והתחנן והתחנן. והבן עדיין חולה. הגיע יום החופה, יום ט"ו לחודש אדר ט"ו, והנה לקראת הצהריים הבן הלך לעולמו. סיפר לי, זה שמעתי ממור אבי, שהייתי עוד ילד, שבאו הקרובים מהערים, מהכפרים מסביב, קרובי המשפחה והמכרים, עם בגדי שבת ועם מתנות בידיהם. לכבוד החתונה, כי לא שמעו מהסיפור של החולי. ובמקום לחופה היו בלוויה, נהפך לאבל מחולנו. והייתה שם זעקה גדולה ומרה. בלוויה שלו היו למעלה 10,000 איש, כולם בוכים ומייללים. והאבא רבי שמעון הספיד אותו, הספד נורא והיום, וגם הגאון הבן איש חי. רק הבן איש חי אמר להם, עכשיו זה היה שעת חימום, ביום השבעה אנחנו ניתן תשובות על כל השאלות שיש לכם. כך אמר הבן איש חי. הוא היה גדול הדור, כולם פחדו ממנו. והיו נכפפים אליו, אפילו הערבים של בגדד, פראי אדם היו. היו רואים אותו, היו בורחים הצידה, מנשקים לו את היד. ואם היה איזה גוי מלווה לחברו בכסף, אומר לו, תשבע בשמו של רבי יוסף חיים, נשבע, ואוי לא, אם לא ישלם את זה. ככה היו מאמינים בו ואוהבים אותו, ויודעים שהוא איש אמת. הגיע היום השביעי, ועמד רבן יוסף חיים ודרש 1.5 שעה דרשה. וכך אמר בדרשה שלו. הביא את המעשה עם רבן יוחנן בן זכאי שמתו לו שני בנים. והגיע היום השביעי, והיה צריך כבר לנחם, לקום. כנראה שרבן יוחנן בן זכאי לא יכל לקום מהאבל. באו, נכנסו 5 תלמידיו אליו. נכנס רבי אליעזר. הוא גדול החברים, אמר לו רבי, תרשה לי לומר לפניך דבר אחד. אמר לו אמור. אמר לו, ילד, בואי נבוא, שב שם, שב שם, תבוא לשם, כן, כן. אמר לו אמור. אמר לו, אדם הראשון, היו לו שני בנים, אחד קראו לו הבל ואחד קין, והבל מת, נהרג. וקיבל עליו תנחומים. גם אתה תקבל תנחומים. ענה לו רבי יוחנן בן זכאי, לא די לי צערי, אתה מביא לי את הצער של אדם הראשון, איזה נחמה אתה מנחם. ישב ושתק. בא אחריו רבי יהושע, יהושע חריף, הוא אשרי יולדתו. אמר לו רבי, תרשה לי להגיד לך דבר אחד. אהרון הכהן, היו לו 4 בנים, 2 נדב ואביהו, יצאה אש, וכל בית ישראל יבכו את השרפה אשר שרף אדוני, וקיבל עליהם תנחומים שנאמר, וידום אהרון.
אמר לו, לא די לי צערי, אתה מביא לי את צערו של אהרון הכהן. עכשיו ושתק. בא אחריו רבי יוסי הכהן. אמר לו, רבי, הרשה לי לומר לפניך דבר אחד. אמר לו, אמור. אמר לו, היה איוב. ביום אחד. הפסוק מעיד עליו. איש תם וישר ויראה אלוהים ושר מרע. ביום אחד. שבעה בנים ושלוש בנות מתו. כל הרכוש שלו נשרף. ותיפול שבה ותיקחם. וקרה מה שקרה, ולא דיבר וקיבל עליהם תנחומים. שנאמר, ואדוני היטיב את החרית איוב מראשיתו, והיה לו שבעה בנים ושלוש בנות. אמר לו, לא די לי צערי, אתה מביא לי את צערו של איוב. ישב. מי אחריו, רבי שמעון בן נתנאל, וגם הוא אמר לו, מה היה עם דוד המלך, שהיה לו בן, ובכה עליו, וכתוב בפסוק, ידידיה, והיה יושב בוכה, והתפלל שיבריא, היה חולה, אחר כך שמת, קם דוד, קיבל תנחומים. אמר לו, לא די לי צערי, אתה מביא לי צערו של דוד. והנה הגיע רבי אלעזר בן ערך. רק ראה אותו רבי נחמן בן זכאי, אמר לשמש שלו, תביא מהר את הבגדים ואת כלי המרחץ, כי אדם גדול הוא, ואינני יכול לעמוד מולו. אדם גדול הוא ואינני יכול לעמוד מולו. עומד רבי אלעזר, מה הוא אומר לו? אומר לו, רבי, משל לאדם שהיה לו פיקדון, בעל הפיקדון היה מלך, מלך גדול, שכולם היו מתייראים מפניו, ואמר לו, תשמור על הפיקדון הזה מאוד. הוא שמר. והנה יום אחד בא המלך, מבקש את הפיקדון, מהאדם, להחזיר לו את הפיקדון. לא דין הוא שיחזיר לו את הפיקדון ויהיה הכל כמו שצריך, אמר לו, כן, ודאי. ענה לו, ניחמתני כדרך שבני אדם מנחמים. מיד קם והלך למרחץ. שואל רבי יוסף חיים, מה היה פה? מה הם אמרו? ומה הוא אמר? הוא אומר, הם, החמישה צדיקים, גדולי העולם, הביאו עוד דוגמאות שהיו עוד, אז גם שם יש שאלה. מה השאלה? יכול להיות שהיה איזה עוון, הייתה איזה עבירה, היה איזה גזירה, שבגללה קרה הדבר. לא סתם הבל נהרג, כי הוא הציץ בשכינה, כמו שהגמרא אומרת. גם נדב ואביהו, יש כמה וכמה טעמים למה קרה להם מה שקרה להם. אותו הדבר אצל איוב. איוב הזוהר אומר שהוא היה מקריב קורבנות. וכל יום כתוב בפסוק, ויעל עולות מספר כולם. מה זה עולות? עולה כולה כליל אישל השם. הוא לא הקריב שלמים. שלמים חזה ושוק הולך לכהנים, ושאר הבשר רק הכתר חלבים ואיברים פנימיים זה על המזבח, והשאר הבעלים אוכלים. אז יש חלק לבני אדם, אז השטן לא מקטריק. הוא רואה שבני אדם אוכלים, הוא שותק. הוא אוהב שאנשים אוכלים. אבל איוב מה היה עושה? היה מקריב רק עולות, כך כותב בשמעון בר יוחאי בזוהר. היה מקריב עולות, אז התגרה בשטן, השטן התגרה בו. לכן אמר לו, שמת לי בך על עבדי איוב, כן, כמו בכל הארץ. אז אומר לו, אתה שחת בעדו, מעשה ידיו ברכת, וכולי, אולם שלח נא וגר בכל אשר לא, אם לא על פניך יברכך. תראה איזה מילים השטן מדבר עליו, מרוב שהיה מלא ארס.
אז היה סיבה. כן הלאה. אנחנו לא נשב ונמנה כל אחד ואחד מה ומי, ודאי יש בזה סודות עמוקים ועניינים וסעילת העילות וסיבת הסיבות. אבל כשבא רבי אלעזר בן ערך, אמר לו, ממה דאג רבן נחמן בן זכאי? כך אומר רבי יוסף חיים, אומר דאג שאולי יש לו איזה אבון, שבגלל האבון שלו, הבנים שלו הלכו. וזה הוא רצה לפענח את הסיבה, לשמוע מה כל אחד אומר. כן, גדולי ישראל, הם גדולי ישראל, אז זה דבריהם, זה דברי אלוקים חיים. זה מה שבשמיים שמו בפיהם להגיד. אז מה, יכול להיות שהבנים שלו חטאו. אותו הדבר רבי עקיבא. כשמתו בניו, בסוף הוא אומר, בשביל כבוד שקיבלתם, הוא פחד שאולי הבנים שלו עשו איזה עוון, ובגלל זה זה קרה, שלא יקרה שוב. אותו דבר רבי מאיר. אשתו, חכמה, נתנה לו משל של פיקדון. אבל מה זה הפיקדון? זה אנחנו צריכים להבין, את הנקודה הזאת. וכאן בדיוק אשתו של רבי מאיר אומרת לבעלה, בא בעל הפיקדון לקחת את הנשמה. מה זה פיקדון? אומר הבן יוסף חיים. הוא כותב שם, תראה בהקדמה של בני אהרון זה מובן. הוא אומר, תדע, יש שתי סוגי נשמות. יש נשמות שבאות לעולם כדי לחיות 60, 70, 80, 90 שנה, כל אחד כמה שנקצב לו. ולקיים מצוות, וללמוד תורה, ואולי גם ללמד, ולעמול בתורה, ולזכות לעולם הבא, ואחר כך מגיע הזמנם, עולים למעלה. אבל יש נשמות שלא, לא באו בשביל זה. הם באו לשלם ולמלות חיסרון של מישהו. לדוגמה, לפעמים בא גדול בישראל, כך כותב רבנו הארי, שהוא בא רק בשביל אחרים, ללמד תורה לאחרים, ואחר כך הוא הולך. לכן אתה רואה, הרבה נפטרו צעירים. אתה רואה ככה היה עם הגאון הפרי חדש, בגיל 50, הרמק, בן 42 נפטר, רבנו הארי בן 38, רבנו חיים בן עטר בן 47, רבי משה חיים לוצאת, הוא גם כן 42, אתה יכול למצוא, ראשית חוכמה, בן 52 נפטר. כולם נפטרו צעירים, מה? הם באו, תפסיקו להסתובב לי פה, ביקשתי להפסיק להסתובב. זהו, אתה לא חוזר. בושה וחרפה. אנשים חסרי דרך ארץ. אז בגלל שכל אחד היה לו איזה סיבה. אז קרה מה שקרה. עכשיו פה הוא רצה לשמוע רבן נחמן בן זכאי, אולי יש פה איזה אבון, אולי יש פה איזה דבר שבגללו זה קורה. אז כשאמר לו שזה פיקדון, מה זה פיקדון? נשמה שבאה לפיקדון זה כמו הנשמות של הגדולים שהזכרתי. קדושי עליון, הם לא באו לצורך עצמם, לא. הם באו לצורך אחרים. כך כותב רבנו הארי בפירוש בספר שער הגלגולים, שיש צדיקים שלא באים לקיים מצוות או לצורך עצמם, אלא רק ללמד אותם תורה וללכת לעולמם. ברגע שהם מסיימים, הם מסתלקים. אז זה מה שקרה פה. רבן נחמן בן זכאי, שני הבנים שלו באו, אמר לו רבי אלעזר בן ערך, משל לבעל הפיקדון, שהביא בנים שהם פיקדון, שהם אצלו פיקדון, וכל יום היה אומר, מתי יבוא בעל הפיקדון ואני אחזיר, והוא יחזיר לו את הפיקדון. כך היה אצל רבי עקיבא, מנוחם הוא בשביל כבוד שעשיתם, מה הפירוש? אומר הגאון רבן יוסף חיים, איך נדע אם זה נשמה של פיקדון או לא? אולי באמת לאבא או למישהו יש שם איזה אבון ובגללו זה קרה. אומר, אתה יודע איך? אם הפטירה גרמה זעזוע,
שכל העיר דיברה על זה, וכל העיר בחרו על זה, וכל הארץ רעשה ממנו. אז תדע שזה פיקדון, זה גלגול של נשמה. והביא על זה את הפסוק, כל רעמך בגלגל, העירו ברקים תבל, ראתה ותחיל הארץ. ואל תקרה בגלגל, אלא בגלגול, שיש לפעמים רעם גדול, רעש, על מה עשה השם לנו כך, איך זה ילדה בגיל 5 פתאום הולכת, יוצאת מהבית ולא חוזרת, מה קרה פה? יש פה סיבה, ודאי היא באה בגלגול, היא באה בשביל סיבה, אבל אנחנו, ודאי יש לנו חלק בעניין הזה, זה שאומר רבי אברהם אזולאי, מה שכותב רבי יעקב קרנץ, בעל המגיד מדובנה, זכותם תגן עלינו. אמן. שהם, ודאי, אנחנו כל אלה הסובבים, כל המכירים, יש לנו שייכות בעניין הזה. אז כל העמך בגלגל, העיר המרקים תבל, ראתה ותחיל הארץ. אז מפה רואים שדבר ששייך לציבור, אז זה ציבורי, זה פיקדון. אבל יש אבן יחיד, לא לכם. אדם יחיד עשה מה שעשה, קרה מה שקרה, גרם מה שגרם ונלקח. זה משהו אחר. לכן הוא לא ירצה לקבל. מה שאמר לו על אדם הראשון, על איוב, לכל אחד יש סיבה. אבל כאן מה הייתה הסיבה? הוא ראה שני בנים נפטרו, אז מוכרח שיש פה משהו. אז הוא אמר לו, לא, אלה נשמות שמראש באו לחיות רק בפיקדון, לזמן קצור. והגיע הזמן שבעל הפיקדון ייקח את הנשמות, גם ברוריה, מרוב צדקותה, שצדקת, הגמרא מתארת עליה, שלמדה פעם 300 הלכות ביום של חורף. 300 הלכות בעל פה, הלוואי עלינו 3 הלכות בעל פה. להבין 300 הלכות עם כל הפרטים והדיוקים והעומק והמקורות והיסודות. אישה צדקת. יש, אגב, אני אגיד גם לאבא כמה דברי נחמה. יש בזוהר מובא על רב גדיאל נער, כך כתוב, רב גדיאל נער. מי זה רב גדיאל נער? הוא היה בזמן רבן יוחנן בן זכאי. מובא, אתם תראו, זה מובא בספר קרנות צדיק לרב אליהו מני, כתב ספר מיוחד על ימי השובבים. אנחנו בעניותינו כתבנו, העתקנו משם בספר יסוד ציון. אני מקווה שיש בחוץ ספר יסוד ציון, מאוד חשוב לקרוא אותו, בפרט בימים האלה, להבין מה המעלה של הימים האלה. שם מובא שהיה אבא אחד צדיק וקדוש, שמימיו לא ראה פני אישה מעולם, האבא, והיה איש קדוש ושותק ושתקן, והיה עוסק בתורה יומם ולילה, ואליהו הנביא היה רגיל אצלו. נולד לו בן, וגידל את הבן הזה לתורה, והיה שמו גדיאל. הגיע הילד לגיל 12, כל הזמן היה הוגה בתורה. יום אחד באו הרומאים הארורים, ממח שמם וזכרם, התנפלו עליו, ראו אותו עוסק בתורה, וקראו אותו לגזרים בחיים, באיזה אכזריות. והוא מת, וקברו אותו. עלתה נשמתו של רב גדיאל לשמיים. יש ספק, הרי הוא אפילו לא בגיל של מצוות, עדיין לא הגיע למצוות. עלה למרום. לקח אותו הקדוש ברוך הוא וניחם אותו. והושיב אותו שם בישיבה של מעלה, ונתן לו חלק טוב בעולם הבא. התחיל רב גדיאל לבכות, כך אומר המדרש. קורא לו הקדוש ברוך הוא, אומר, למה אתה בוכה? אומר לו, ריבונו של עולם, אם הוא היה בגיל 13, הייתי זוכה לקיים מצוות שבת, מצוות
תפילין, מצוות ציצית, גדול המצווה ועושה, יותר ממי שאינו מצווה ועושה. צדקה, לימוד תורה. אמר לו, אז מה אתה רוצה? פה אתה מקבל הכל, אומר לו הקדוש ברוך הוא. אומר, טוב, אבל אם הוא היה מגיע בגיל החופה והיה נושא אישה, אז זוכה לעולם הבא, ועל ידי האישה זוכה לתחיית המתים. אמר לו, אני אתן לך גם את זה. אמר לו, גם היה להם בנים, היה מביא בנים, והבנים היו עוסקים בתורה. בזכותם הייתי נכנס לגן העדן ומקבל שכר טוב, אני אתן לך שכר של בנים. ואם היה לי בני בנים, הוא בא לו התיאבון, התחיל את זה. ואם היה לי בני בנים, ואם היה לי ישיבה, והייתי מלמד תלמידים, 1,000 תלמידים, מלמד אותם תורה כולם, את כל התורה כולה. כמה עולם הבא היה לי. אמר לו, אתן לך שכר בשביל 2,000 תלמידים. בקיצור, המשיך לדבר, כל מה שביקש, אמר לו, תקח הכל. וגם הושיב אותו, כך כתוב במדרש, ראש ישיבה של כל התינוקות של בית רבן. לא עליכם, לא עלינו ולא עליכם. כל ילד שנפטר, לא יבוא ולא יהיה עוד, יהיה רצון, עולה למעלה, יושב בישיבה של רב גדיאל נער, והוא מלמד אותו תורה. אז מפה רואים שיש חלק טוב לתינוקות, לקטנים, בעולם הבא. עכשיו, יש שאלה נוספת. שאלה נוספת ששאלו אותה גדולי עולם. מה עם האישה? האישה, יש לה חלק לעולם הבא או אין לה? הרי הפסוק אומר, אשת חיל מי ימצא? ורחוק פנינים מכרה, פרשו רבותינו, מי ימצא? בגן עדן. למה? לאיש מצווה ולמתם אותם את בניכם, ככה דרשה הגמרא בקידושין למדבט, ולא את בנותיכם. בת פטורה מלימוד תורה, בן חייב בלימוד תורה. מה עם הבנות? אז האם אישה יש לה עולם הבא או לא? וכן אישה אפילו נגיד נפטרה בגיל 100, 120, יש לה חלק בעולם הבא, ואיפה? עם האנשים, לא עם האנשים, שם יש הפרדה, אין הפרדה. קיצור, יש מעשה בזוהר פרשת שלח לך. אם אני לא טועה, זה קוף סמך ג' שמה זוהר שלח לך. מעשה היה רבי שמעון היה יושב ולומד תורה עם התלמידים. ובתוך השיעור שהיו לומדים, הגיעה נשמה של רש מטיבתא, זה ראש ישיבה, לא כתוב מי, מישיבה של מעלה, ירד לישיבה של רבי שמעון. ורבי שמעון בדיוק היה עוסק בסוגיה הזאת. ושאל אותו, אמור לי רש מטיבתא, האם לנשים יש חלק בעולם הבא או לא? ואם הן יושבות בישיבה של מעלה או לא? אמר לו, אני לא יכול להגיד לך עד שאני אעלה למעלה לקבל רשות ויודיעו לי. אז תן לי רשות, אני עולה, ואמר לו בסדר, אני אחכה. הקה לו, עברו שעתיים עד שירד. ורבי שמעון, הוא אש. מה קרה? למה אתה עיכבת? אומר לו, היה איזה מקרה בדיוק, מקרה חירום באמצע. ועמדתי לראות מה? אמר, היה שם מעשה שנפטר תלמיד חכם אחד היום, חוץ מאיתנו, והיהודי הזה עלה למעלה, ודנו אותו בישיבה של מעלה. על מה דנו אותו? הכל היה בסדר, אבל היה לו בעיה אחת. פעם אחת, שהיה יושב לומד, שהיה בחור, היו יושבים כמה בחורים אצל הרב ללמוד, והיה בחור אחד, מופרע קצת, היפראקטיבי, אתם יודעים ככה, אוהב לקום, לסוס, להפריע. וכל רגע, ולא תמיד מקשיב לדברי הרב, אז מפריע. יום אז הרב היה שם עין עליו, מה קורה איתו? הוא לא מקשיב, הוא יודע שהוא לא מיושב. מה יעשה? אז הרב, חילה, הרב אמר לו,
בואי נא, קרא לו שמו ראובן, שמעון, יודע. מה דיברנו עכשיו? והוא לא ידע, כי הוא לא הקשיב. והיה שם החברים התחלו ללחוש לו מאחורי האוזן, שלא יתבייש. זה החכם שנפטר היום, אמר לחבריו, תפסיקו לגלות לו, כל פעם אתם מגלים לו, והוא לא לומד וכך הוא ממשיך להפריע. היום אל תגלו לו, בשביל שיתבייש, וילמד וכך. בגלל זה עקבו את הנפטר, זה שאמר כך, עוד שעה אמרו לא ייכנס לגן העדן. תראה מה זה, אפילו כוונתו הייתה טובה. אז אני חיכיתי לראות, אמר טוב, ומה נהיה בסוף? הוא אומר, בוא אני אגיד לך, יש שם לנשים שבע היכלות, מי שיפתח, וזו הפרשת שלך לך, ימצא שם דף אחרי דף, וואה, איזו עריכות. אז הוא אומר לו, שם יש מקום מיוחד ששם נמצאת צרח בת אשר. והיא ממונה על כך וכך נשים וכך וכך נשמות, מלמדת אותם תורה ומגלה להם סודות והם רואים כל מיני אורות וכל מיני פרחים ושושנים וכל מיני איזה גינות ואיזה יופי. וכל לילה בחצות מגיע נשמת יוסף הצדיק והמקום מתמלא ריח בושם נפלא מאוד. הוא מגלה לה יוסף הצדיק סודות שלא היה אתמול. אחרי זה אומר לו, ויש עוד אחד, אחד שני ששם נמצא יוסף הצדיק. אז זה אחד אמרנו, שרח בת אשר עם יוסף, כן? עכשיו יש אחד שני ששם נמצאת ציפורה. ציפורה ובא משה רבנו עליו השלום, מגלה לה סודות כל לילה ולילה וכדומה. אחרי זה עוד אחד, יש שם בתיה בת פרעה, בא גם משה רבנו אליה, כל לילה מגלה לה למה שהיא הצילה אותו מהיאור וכו'. וכן, תאר לו שם, שבע היכלות, ארבעת האימהות, וגם שרח ובתיה וציפורה וכו', ושם כולם שמחות ושמחים, ואז שמח רבי שמעון. מכאן למדנו, זה הטעם, תשימו לב, נגד מה שהיום רוצים לעקור לנו את התורה, זה גם אחד הדברים, שרוצים לערב אנשים ונשים. לכן תראו, אפילו בהשכבה אנחנו לא מחברים אותם יחד. עושים השכבה לגברים, אחרי שגמרת את כל הגברים, אז אני עושה השכבה לנשים. מורבי עליו השלומיה אומר שהוא משבח את מנהג האשכנזים. אשכנזים, היום אצלנו זה מחלה כזאת, יש כל אחד, יש לו נגיד בר מצווה, או יש לו איזה, או התרנגולת שלו הטילה שתי ביצים, אז הוא עולה לתורה ועושה השכבה לאמא שלו ולאבא שלו וכל הקרובים. אני יום אחד הייתי קורא בתורה, לא היה קורא בתורה, אז קראתי אני בתורה. עלה אחד הוציא לי את הנשמה, אבל הקנץ, ואני לא ישנתי בלילה ליל שבת בקושי, לא יודע אם שעתיים או שלוש. והוא מעייף אותי, מזכיר עוד שמות. עד שהתעייפתי, אמרתי לו, היי, בכל משפחותיהם, ביבשה, באוויר ובים. הסתכלו כולם, שם כן. אז יש לו איזו שמחה, אז הוא צריך לשגע אותי. קנה חולצה חדשה, צריך לעשות השכבות לכל המתים. מה הקשר? אז נשים לבד וגברים לבד. יש עד היום קידום בעיר טבריה של עכשיו, עם כל הבלגן שיש לנו בארץ. בעיר טבריה מקפידים שורה קבורים גברים, שורה נשים. אין איש ואישה ביחד. בגיברלטר עד היום, כמו המנהג בספרד לפני 500 שנה קודם הגירוש. ספרד, כך היה המנהג. היה גבעה שלמה שם רק גברים, גבעה שלמה נשים, עזרת נשים קוראים לזה. זאת אומרת, כל הנשים בצד אחד לגמרי חלקה נפרדת לחלוטין. אז זאת אומרת שצריך לעשות הפרדה, לכן עושים הפרדה. ולא קוברים, וגם לפי ההלכה,
אסור לקבור איש דעת אישה שאינה אשתו. מה לעשות? והיום תדעו שזה לא מסודר. גם בירושלים זה לא כך. אמר לכם את האמת, תעסקתי בזה בזמנו עוד עם גדולי העולם של דור הקודם, ולא עלה בידינו, מה נעשה? אבל בכל אופן למדנו מכאן שלבנות, לנשים, יש חלק בעולם הבא, חלק גדול. לפי זה פרשו את הפסוק, רבי משה בן חביב כותב, אשת חיל, מי ימצא? בת, מי ימצא אותה שמה בעולם הבא? הרי ורחוק מפנינים מכרה, מי זה פנינים? תורה, שהיא יקרה היא מפנינים, וכל חפציך לא ישבו בה. אלא אמר, בטח בעלי בעלה, ושלד היסר, על ידי שבעלה עוסק בתורה, והיא מסייעת בעדו, וכן, אחרי זה קמו בניה ויאשרוה, בעלה ויהללה, זה שהגמרא בדף י"ז בברכות אומרת, שאל אותו, הנה נשה במאי זכיין, אמר לו רב, אמר במאי זכיין, אמר לי, באקרויה ביניהו, ובאנטורי גבריהו, עד דעתו מבין מדרשה. כלומר, הן מחכות מתי הבעל יחזור מבית המדרש, ומחכות שהבנים יחזרו מבית הספר, את הספר של פעם זה קודש קודשים, היום חיללו את זה, בעוונות הרבים. ואז איך בגמרא לא כתוב? כי תינוק הבורח מבית הספר. כן, זה הדרך. אז מלמדת אותם תורה, יש לה חלק בתורה שלו. גם היא הבת שלך, תדע. כמו רב גדיאל נער, שהקדוש ברוך הוא נתן לו אור שבעת הימים, גנזים במרומים של זקן בן 120 שיש לו צאצאי צאצאים. היא גם כן אותו דבר. זכות הכבוד שעשו בשבילה, שאתה רואה הרע שנעשה וההתעוררות של כולם. אני מבקש ממך רבי שמעון, בשמעון תהיה חזק, אתה חזק, יש לך כוחות. הקדוש ברוך הוא בחר בך, כי לך יש את האפשרות והיכולת לשאוב ולתת. ואתה מדייק בדברים, ברוך השם. יש לך את הכוח ויש לך את העוז, תמשיך בדרך הזאת, תרביץ תורה בישראל, וככה יהיה לך רק בשורות טובות ולנו ולכל ישראל. אנחנו נברך את כל הקהל הקדוש. שתזכו רבותיי לחיים טובים ושרים. שנשמע ונתבשר בשורות טובות. ומטל מעליכם ומעלינו ומעל כל ישראל כל גזרות קשות ורעות. ומטל מעלינו את ממשלת הזדון הזאת. שתסתלק ותמגר ויעקור אותה מהעולם. אמן. והקדוש ברוך הוא ימלוך עלינו בקרוב. אמן. יזכו, יראו עינינו וישמח ליבנו. אני מברך אתכם מקרב לב, אין לי כוח לברך כל אחד באופן פרטי, אז ברכה כללית לכולם, שתזכו לבנים זכרים, לנישואים לילדים, ולבנים ולבנות ולכל הצאצאים, שיהיו בשורות טובות, רפואה שלמה, פרנסה טובה, וכן אמור, וחיים טובים, ותזכו לכל בלדה מתם. יש בחוץ רבותיי את הספרים.